שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי. אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-11 ל-18 באוגוסט 2018. יושב כאן בשבע תחנות. האמת, עקב הפסקת חשמל בבית, באתי לצלם פה, ואתם נהנים מרעש פרפוחי המים שבסביבי. אני נהנה מהיתושות והלחות. סתם, אני לא סובל. טוב. אז בואו נדבר על השבוע. אנחנו מתחילים את יום שבת עם ליקוי חמה חלקי ב-18 מעלות אריה. יש לכם כוכבים סביב 18 מעלות אריה, סביב 18 מעלות דלי, סביב 18 מעלות עקרב או שור. אתם תושפעו מהליקוי הזה יותר מאחרים. יש סביב הליקוי הזה הרבה נושאים של תקשורת, הרבה נושאים של גאווה, הרבה נושאים של כבוד. והרבה פעמים אנחנו יכולים להיות דרמטיים מדי בתקופה הזאת, כאילו על נושאים שהם חשובים, רציניים, צריך לעשות דברים נכון, אבל תכלס אנחנו אלה שמתנהגים פה באופן ילדותי. הליקוי הזה לא יראה בישראל, הוא יראה רק בצפון אירופה, צפון מזרח אסיה. מה שכן, ביום שבת יש לנו מרובע בין הירח ליופיטר, וגם בין מרקורי ליופיטר, כלומר זה T-square בעצם בין הירח למרקורי ליופיטר. זה עוד פעם מדבר הרבה על דרכי התקשורת שלנו, והרבה גם כן על חוסר דיסקרטיות, חוסר טקט, הגזמות וחוסר שליטה באיך שאנחנו מדברים, במסרים שאנחנו שולטים. צריכים להיזהר, לא להשתלח, לא להיות בטוחים מדי בצדקתנו בזמנים האלה ולא להיות גאוותנים. ב-12 לחודש, יום ראשון, יש משולש גדול בשמיים. זה דווקא הכיף של יום. הירח יעשה משולש של שבתאי, יעשה משולש של אורנוס. זה יום מצוין לקדם דברים דווקא בנושאים של עבודה או בריאות, בנושאים שצריכים תחזוק ותיקון. יופי של זמן לקחת דברים קדימה. אם יש לכם זמן בלילה לצאת לראות כוכבים, יש מטר מטאורים מקסים, אחד הטובים של השנה, גם לא יהיה ירח, אז ממש אפשר יהיה לראות אותו, צאו החוצה אחרי חצות, ותסתכלו לכיוון קונסטלציות פרסאוס, אף על פי שאפשר יהיה לראות בערך 60 מטאורים בכל החלקים של השמיים, קוראים לזה הפרסידים, בגלל שהם מגיעים מפרסאוס. ה-13 לחודש הוא גם היום שבו מאדים בנסיגה חוזר למזל גדי. אני מת שהנסיגה הזאת תסתיים כבר. הנסיגה שלו בגדי מהווה את החלק האחרון והקריטי של הנסיגה הפעם. ב-28 מעלות דלי הוא יחזור עוד פעם לתנועה ישירה. אנחנו יכולים לעבוד יותר על נושאים של סמכות, עבודה, קריירה, אחריות, כרגע. להרגיש שמצירים קצת את צעדינו, שאנחנו חייבים להיות בוגרים ובשלים בשביל ללכת קדימה. חוץ מזה, ה-13 הוא יום שיכול להיות קצת שכחן, קצת מבולבל, ואת העוצמה שלנו ביום הזה צריך לחפש בפנים, ולא מהחברים שלנו בחוץ או מהמשפחה שלנו. ב-14 זה יום שלישי, יום מאוד מאוד אנרגטי, הבוקר שלו מצוין לפעילות גופנית, לעשייה של מטלות שדחינו מזמן, לעבודה פיזית. רק צריך להיזהר בכבישים וצריך להיזהר לא להיות אימפולסיבי מדי. הלילה מצוין לאהבה, מצוין למערכות יחסים ומצוין לסיפוק. 15 לחודש, יום בסך הכל בסדר, אבל אחר הצהריים יש מרובע לפלוטו, צריך להיזהר שם לא להיות דרמטי מדי, רגשיים מדי. אובססיביים לגבי מה שאנחנו מחליטים, לא לכעוס על דברים סתם. ה-16 לחודש, יום חמישי, יום שכדאי לנסות בו דברים חדשים, לא להיות מופתעים משינויים שקורים באופן פתאומי. יום שהעצבים שלנו יכולים להיות קצת רגישים, אנחנו יכולים להתקל גם באגרסיות מבחוץ. שוב, יום לשים בו לב לעצמנו ולחלקים היותר זכריים בתוכנו. במיוחד הבוקר של יום חמישי יכול להיות טיפה מאתגר, אחר כך זה מאוד נרגע, במיוחד בערב. וב-17 לחודש, יום שישי, יש לנו שוב משולש גדול בשמיים, הפעם בין ג'ונו לסרס לפלוטו.
זה משולש שיחזור גם בשבוע הבא. הוא נמצא ככה לכל אורך הזמן הזה עכשיו בשמיים. ג'ונו מדברת על הדברים שאנחנו נאמנים אליהם. הדברים שאנחנו צריכים לרכוש להם נאמנות, כי הם מספקים משהו יציב בחיים שלנו. סרס על מה שאנחנו נותנים מתוך אהבה, ופלוטו על השינוי. אז אנחנו יכולים לחוות טרנספורמציה פלוטונית, לאו דווקא קלה, באהבה שאנחנו נותנים, בדברים שאנחנו נותנים, באיך שהם מתקבלים על ידי מי שקרוב אלינו, שיש לנו מערכת יחסים ארוכה ונאמנה איתו. כמובן שזה יכול להשפיע על הזוגיות ועל מה אנחנו נותנים ומקבלים בתוך מערכת היחסים הזוגית שלנו. ונוס, אם אתם רוצים לראות אותה, היא תהיה בעצם בקשת הגדולה ביותר שלה מהשמש בצידה המערבי. זה אומר שאפשר לראות אותה אחרי השקיעה. תסתכלו פשוט על הכוכב הכי זוהר בשמיים אחרי השקיעה ואתם תראו אותה. באותו יום, עדיין, ה-17, צריך להיזהר עם התקשורת שלנו, במיוחד בבוקר, ולהיזהר מהגזמות, להיזהר מלהתענג יותר מדי, מלהיות יותר מדי נהנתנים. מה שכן, זה יום לשמוח בו, במיוחד מאחר הצהריים, יש אנרגיות חיוביות באוויר והרמון עוצמה פנימית שקרבה ובאה, וזה יום ממש להשתמש באנרגיות האלה ולשמוח בהם. ואילו ה-18 גם, יום שיכול להיות קצת בעייתי בין גברים ונשים ובין האספקט הזה בתוכנו, בין הזכרי והנקבי, אבל בסך הכל יום מצוין, יום עם תקשורת טובה, יום להנאה, יום לצאת החוצה לטבע, יום לטייל, יום להרפתקאות, יום מצוין גם ללימודים. רק לשים לב למקומות האלה בין הזכרי לנקבי, בין האגו לאינטואיציה, בין הרצונות לבין הצרכים, וכמובן בין גברים ונשים בחיים שלנו פחות או יותר. זה מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע, אני שומר את זה מאוד, מאוד קצר, בגלל שאני מיד אחרי זה מקליט גם את הסרטון לשבוע הבא. אני הולך להיות שבועיים בהפלגה, 10 ימים בהפלגה, אני לא אהיה כל כך זמין לשאלות שלכם. אם אני זמין, אז זה בוואטסאפ, ואתם יכולים לנסות לתפוס אותי, שלום דבורה. וכמובן, לשאלות שלכם והתגובות שלכם, השיתופים שלכם, מאוד עוזרים לסרטונים האלה להתפרסם, אז תודה רבה. וההערות שלכם, הלייקים שלכם, וכל שאלה שיש לכם, או לייעוצים אישיים, וכמובן לימודים של אסטרולוגיה התפתחותית, לפנות אליי. תאים שיהיה לנו שבוע מהמם, ליקוי חמה מוצלח ולהתראות.